אני אקנח בשירו של אדם שהוא גם יקר לליבי, אמיר לב, לעמוד בתור. לעמוד בתור זה מתנה, עורך דין אחרי מנקה. ראשון שיהיה שני, מי שאני לא מה שאני, עדיין מחפש את אלה שגדלו איתי. בתור לראות סרט, בתור למקפצה. חבר הכנסת משה סעדה, אתה יכול לדבר, אבל הווליום קצת נמוך, טיפה יותר נמוך. אני אחזור עליו. בתור לראות סרט, בתור למקפצה. מקריאה שיר מאוד יפה. חוזרת. בתור לראות סרט, בתור למקפצה, בתור להוציא כסף לנעל חדשה. במספר 320 החיים מתגלגלים. פתאום אני יודע למה אני מתגעגע. לבוא ולהפתיע. פעם היו באים בלי להודיע. בתור לראות סרט, בתור למקפצה, בתור להוציא כסף לנעל חדשה. בלה אליוף עמדה בתור, שלמה מאיר עמד בתור, חנה פינקר עמדה בתור, יורם חנן עמד בתור, איריס מג'אר עמדה בתור, יעקב ססון עמד בתור. פוליטיקאים לא עומדים בתור. חברים, חוקים שאנחנו מגישים בעת הזו הם חוקים שקשורים למלחמה. לא חוקים שאנחנו מטרילים איתם, ולא חוקים שאנחנו יודעים שלא יעברו, ולא חוקים שקשורים לנושאים ברומו של עולם, אלא חוקים שיש בהם יכולת לשמור על הבסיס, שזה הזכות לחיים בכבוד.